אוקיי, אז הפעם המקרה יהיה מקרה עם M גאוס מונוקלונל, גמופתי of unknown significant. זה בן 72 שאובחן עם M גאוס, אחרי שראו עלייה בגמא גאפ in routine blood test. אז קודם כל נבין מה זה גמא גאפ. גמא גאפ זה מתאר את ההפרש בין החלבון בדם, סרום פרוטאין, וה-measured serum albumin. מודדים את החלבון, מודדים את האלבומין, עושים פרוטאין פחות חלבון בסרום, וזה הגמא גאפ. הרעיון הוא שבעיקרון, לרוב, הנה, זה במצב תקין, אלבומין מהווה את רוב החלבונים בדם. מצב של אמגוס או מולטיפל מיאלומה, יש לנו פיק בגמא, ואז פתאום לא רק אלבומין היא החלבון העיקרי בסרום, יש לנו עוד חלבון, שזה הגמא. אז אנחנו מודדים את סך הכל החלבון, מורידים את האלבומין, מה שנשאר לנו כביכול זה הגמא, זה הדבר המשמעותי שנשאר לנו, ולכן זה נקרא גמא גאפ. מצב תקין, ההפרש, כאילו הגמא, מה שנשאר מהחלבונים בין האלבומין לטוטל פרוטאין הוא זניח. האלבומין הרבה יותר, כאילו, מה זה זניח? הוא קטן, הוא פחות מ-4 גרם לדציליטר. כשיש לנו הפרש יותר מ-4 גרם לדציליטר, אנחנו מתחילים לחשוב על כל מיני מחלות שמפרישות לנו איזשהו חלבון כזה, אנחנו קוראים לזה גמא גאפ להפרש. אוקיי, הנה, any process that elevate paraprotein. אוקיי? עכשיו, בדרך כלל יש לנו פחות מ-4 גרם לדציליטר בהפרש בגמא גאפ, שזה תקין, מעל אנחנו מתחילים לחשוש. אם יש לנו עלייה בגמא גאפ, יכול להיות עלייה בכל אחד מהפאראפרוטאין, זה אני מניח שהם מתכוונים לאלה. עכשיו, זה יכול להיות לא רק מולטיפל מיאלומה, גם מולטיפל מיאלומה וגם עוד בלאד דיסקרזיה, שבלאד דיסקרזיה זה בעצם קלון או כמה קלונים של תאי B שמתחילים פתאום לייצר המון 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 חלבונים, המון נוגדנים חלבונים, ואז מפרישים גם הרבה, ואז יש לנו את הפיק, את הרבה חלבונים אחרים. אבל לזכור שגם infections, גם זיהומים יכולים לגרום לזה, HIV ו-HCV. אוקיי, אנחנו, אם יש לנו מישהו עם elevated gamma gap, אנחנו רוצים קודם כל לשלול לזיהום, ואז לעשות serum electrophoresis, כדי לזהות, כן, מהו החלבון שעלה. חוץ מאלבומין, כן? אנחנו רוצים להסתכל אם זה מונוקלונלי, קלון אחד עלה, או פוליקלונלי. אוקיי, עכשיו, אצלנו, כשעשו למטופל שלנו שאובחן עם אמגוס פרוטאין אלקטרופורזיס, מצאו תמונה שמתאימה לאמגוס. עכשיו, מה זה תמונה שמתאימה לאמגוס? הרי אמגוס זה כאילו שלב לפני מולטיפל מיאלומה. איך מבדילים בין אמגוס מולטיפל מיאלומה, מה הקריטריון? אז באמגוס יש לנו את ה-M spike, מונוקלונל פרוטאין spike, זה ה, אם אני מבין נכון, זה הגמא spike הזה, שהוא יהיה פחות מ-3 גרם לדציליטר. אם עושים בון מרו ביופסי, רואים פחות מ-10% קלונל פלזמה סלס, אין איזושהי עדות למחלה פוליפרטיבית של תאי B, ואין פגיעה בתאי מטרה שקשורים למולטיפל מיאלומה, אין בון ליז'נס, אין רנל פליור, כן, יכול להיות, הנה, זה מולטיפל מיאלומה, יכול להיות כל מיני דברים. רציתי לראות אם אני מוצא, לא, שוב, הנה פאר פרוטאין, אין טוב, זה מה שראיתי לכם, נראה אם אני נמצא, טוב, לא מוצא, טוב, בסדר. אוקיי, אז זה אמגוס, אלה הקריטריונים שמאפשרים לנו להגיד שזה כנראה אמגוס ולא מולטיפל מיאלומה, כן? עכשיו, במקרה שלנו ראו M פרוטאין ספייק של 1 גרם לדציליטר, זה פחות מ-3. בון מרו ביופסי עשו, ראו 5% קלונל פלזמה סלס, שזה פחות מ-10%. No evidence of end organ damage, זה גם עונה על, על no organ damage. ואין לנו איזה חשד למחלת B, תאי B אחרת, אחרי אנחנו, באמת זה אישר לנו את ההבחנה של אמגוס. אין לו גם איבוד משקל שזה יכול להיות במולטיפל מיאלומה. ברקע יש לו גם יתר לחץ דם קל שהוא מטופל בדיורטיקס והיפרליפידמיה שמטופלת באטורבסטטין. אין טוברקולוזיס ברקע, בדקו HIV היה שלילי, אמרנו ש-HIV ו-HCV גם כן יכולים לגרום לזה. בבדיקה הפיזיקלית אין משהו מיוחד. במעבדה מה נרצה לראות? נרצה לראות את מה שאנחנו מפחדים או מצפים לראות במקרים שיש מולטיפל מיאלומה. כלומר, קרב עוזר לנו לזכור מה אנחנו אמורים לחפש. קלציום, הקלציום עולה. כן, בין אם זה בגלל שיש ספיגה של עצם, ואז היונים מהעצם יוצאים לדם, ואז יש לנו היפרקלצמיה, אז נחפש קלציום אם הוא עולה. רנל פליור, שזה מכמה סיבות, זה יכול להיות מהנוגדנים שהולכים לכליה,
יכול להיות מההיפרקלצמיה שפוגעת בכליה, נפרוקלצינוזיס, ויכול להיות גם במקום שלישי וקצת רחוק מהמילואידוזיס. אנמיה, בגלל התפיסה של מי החצם, אז יש לנו אנמיה. בון ליז'נס, שלפי מה שקראתי בוויקיפדיה, זה מתווך על ידי ביטוי עודף של רנק אל בעצם, וככה שפעול של אוסטאוקלסטים, וכן יש ליטיק ליז'נס, חבל ש... ליטיק ליז'נס, שכביכול אוכלים את העצם. אני רוצה לראות אם אני אמצא... הנה, אתם יכולים לראות פה את הליטיק ליז'נס, מאוד אופייני גם ב... הנה פה רואים את זה ממש. אתם רואים פה את כל הנקודות שאוכלות את העצם ואת השבר, הנה יש לו שבר פה, יש לו שבר פה, לדעתי. בכל אופן אתם רואים את כל הליטיק ליז'נס, העיגולים האלה, שאוכלים את העצם. זה הומרוס תקין, וזה הומרוס שיש לו הרבה נקודות כאלה של אכילת עצם. גם בספיין, זה אופיינים בספיין, בריבס, גם בון ליז'נס בגולגולת יכולים להיות. ואתם יכולים לראות שכמובן בעוד מקומות, אבל... נראה לפי מה שהבנתי בוויקיפדיה, זה ספיין וליבס מאוד אופייני. זה יכול להיות שם שברים, אוקיי? אז קרב, זה דרך טובה לבדוק מה אנחנו רוצים לבדוק בבדיקות דם, אנחנו רוצים לבדוק קלציום, תפקודי כליות, ספירת דם, למצוא אנמיה. לפעמים נרצה גם לבדוק אם יש צילום, לבדוק אם יש בון ליז'נס. אתם רואים שדיאגנוסטיק קריטריה, הולך על של מולטיפל מיאלומה, הולך על קלונל פלזמה סלס, מאז אחוז בבון מרוביופסי, מונוקלונל פרוטאין, אבידנס אוף אנדרוגן דמג, שזה יכול להיות על ידי קרב, היפרקלצמיה, קידני אינספישנסי, אנמיה ובון ליז'ר, אנמיה מתחת ל-10, ואתם רואים את הקלציום מעל 11 מיליגרם לדציליטר, ואתם רואים שגם מחפשים בון ליז'נס. וחלק מההבחנה של מולטיפל מיאלומה, אנחנו עושים סקלט על סוב, אנחנו, הם עושים סקלט על סובי, כדי לחפש את אותם בון ליז'נס. קרב זה כנראה מילה שהיא מאוד טובה כדי לזכור על דברים. הנה, זה ההבדל בין אסימפטומטיק למיאלומה למונוקלונל גמופתי. אתם רואים את ההבדל ב-M פרוטאין 3 גרם, אמרנו ש-3 גרם זה הסף, 10% במח העצם, זה הסף פה, יש או אין end organ damage, אז יכול להיות גם multiple myeloma בלי end organ damage, מה שנקרא multiple myeloma שהיא בינתיים אסימפטומטית, ויכול להיות לה גם סימפטומטית כמובן בהתאם. Okay. אחרי שעברנו על קרב, הכל תקין, כל בדיקות מעבדה בהתאם תקין אצל המטופל שלנו. רק נזכיר שבערך 1% מהאוכלוסייה מאנגליה 50, יש לה אמגוס, ומעל גיל 75 זה עולה ל-10%, והסיכון להפיכה מאמגוס למולטיפל מיאלומה היא בערך 1% לשנה. אתם רואים שאמגוס זה דבר יחסית שכיח, כן? עכשיו שואלים אותנו מה מהדברים הבאים יש אינדיקציה בחולה שלנו: low dose prednisone, rituximab, thalidomide, twice yearly plasma pheresis, or no treatment, or only yearly serum electrophoresis, blood count, creatinine, calcium. אז התשובה היא שבאמגוס אין איזה טיפול שצריך לעשות, רק צריך לעקוב. No treatment is gram for אמגוס. אנחנו רוצים לעקוב, ואחרי ההבחנה הראשונית של אמגוס, 6 חודשים אחרי זה, אנחנו חוזרים על הבדיקות מעבדה, ואחרי שעשינו את זה, כל שנה. עוקבים לראות אם הבן אדם כן הופך למולטיפל מיאלומה, או בתקווה שהוא לא יהפוך. אוקיי, אז זה היה על אמגוס, וכמובן שהטיפול ב... אם הוא הופך למולטיפל מיאלומה, כולל כימותרפיה, סטרואידים, השתלת סטם סלס, ואחרי זה גם יש רילאפסים לפעמים. לא קל. טוב. זה היה על אמגוס, דיברנו על גמא גאפ, דיברנו על מה שאנחנו רוצים לדבר, אנחנו רוצים שיהיה פחות מ-4, דיברנו על הבדל בין מולטיפל מיאלומה לאמגוס, שאמגוס הוא פריקרסר לזה, ומהם הספים שאנחנו רוצים לראות. על קרב, שזה התסמינים שאנחנו חפשים במעבדה, על זה שאמגוס שכיח ומה הטיפול שצריך, רק מעקב יותר נכון, ועל 1% שהופכים לשנה, וגם העובדה שעוד דברים יכולים לעזות לנו גם אגב גבוה, כמו למשל זיהומים, אבל לא רק. זהו. תודה רבה לכם, יש הערות, תוספות, משהו כזה, בבקשה לכתוב קרדיט, לא לי, אלא לפודקאסט של אריסון. תודה רבה גם לכם. זה היה על אמגוס, וזה הכל.